לינור, זה רגע שלא תשכחי בחיים. אני לא מאמינה שאני עושה את זה, אני חולת נפש. לינורי, גם לכי תדעי, אולי אני אבוא. תקשיבו, החיוך שלי תקוע. חיים, אני לא בסדר. תקשיבי, החופש מתחיל מפה, מהלקחת את הידית הזאת, פשוט ללכת. הפעם קודמת שהיית על זה עבד? כן, לא, ממש, אתמול, היינו פה אתמול, נכון לא? זה היה... Oh my god. ההייטקיסטית! יש חתיכה. הייטקיסטית! חוברת בעצם למקום! רגע. לא, אנחנו לא יכולים. אנחנו לא הזמנו, נזמין עכשיו. לינור, עוד לא הזמנו. זה נקניקייה, וואו. אני יודעת לבחור נקניקייה. אם זה על חשבון הבית, זה גם על חשבון הבית בגוף. ביס. ביס. ונונו באמת לבד בדרמה, לבד. My name is Linor Dev. Hi, my name is Linor Dev. נעים לי גם מאוד. אני עושה שמח כמעט בכל העיר, אולי נעוף על בירה, לילה עוד צעיר, עוד צעיר. אז מה איתך? ספרי לי מה קורה ממש עכשיו בתוך הלב שלך, ואם את מרגישה טיפה כמוני אז הלילה, איזה לילה, מקווה שקר לה, משהו חדש מתחיל עכשיו ודי לה מכל מי שהיה לה. רק תרשי לי להזכיר, my name is מעורב לי, נעים לי גם מאוד, אולי את לא יודעת, אז אגלה לחזור, אני עושה שמח כמעט בכל העיר, אולי נעוף על בירה, לילה עוד צעיר. My name is מעורב לי, נעים לי גם מאוד, אולי את לא יודעת, אגלה לחזור, אני עושה שמח כמעט בכל העיר, אולי נעוף על בירה, לילה עוד צעיר. עכשיו היא בטח לבד בסלון שוכבת, תקועה באיזה סרט, 3 דפיקות בדלת. אני רציתי להגיד אני עושה שמח כמעט בכל העיר,
סתרתי המילים זורמות כמו כלום הדמעות שלה לעשות חדש. מה, כל השטויות והדברים שהייתי מתעסקת בהם כאילו בעשור הקודם, סבבה, זה היה לגיטימי, זה היה עשור הקודם, זה היה 20, זה היה אהבות, זה היה חברות. לא, אני מתחילה עכשיו, אני יותר בוגרת, מתחילים מהדברים ששייכים לעשור הקודם, ומתחיל את הדברים שהם תדע לדעת לעשור הבא. תקשיבי רגע. הכל מבינה מה הצעד הבא שלי? ואין בעיה זמן יעצור מה? זה רק בשבילה כל דבר שאני עושה אותו. כאילו לא נעים לומר. הטיפוס של ההתחלה שלנו זה הפן שלנו. מישהו רגיל מה תצטרפו אלינו לתוכן מה אנחנו עושות עם המצב הזה? את הרגש היא שומרת מצוירים ואנחנו חשבנו שהם מזדיינים פה בחדר הזה ואיך הוא הגיב למצב? סתרתי המילים רגע, תגידי, מורה בדל מה איתו? יש עוד? אני מרגישה רטיבות. אני מרגישה. דוד דאור. לריקוד הפסדור. קבלו את מצוקה. מאמי. בואי, יפה שלי. מת על היפה שלי. אין, איזה חבר חדיף יש. זה חבר שלי, וזה חבר שקוראים לו ניר. קבלו את ניר. היי ניר. אורן צריך. אורן צריך. ואיזה שלי. קוראים לו יונתן. אח שלי עשיתי פוני. לא. תראו את הפוני שלי. אני גם לא. אני גם לא. נלך ונחזור, נגיע לנו חוויה בתור חוויה.